שלום ותודה שהצטרפתם לסכיני תוקת, אנחנו מציגים את סדרה C, יש לנו מספר סדרות A, B, C, לא כל סכין עשויה מאותה סקסוגת, A סקסוגת שונה, B סקסוגת שונה, C סקסוגת שונה, וההבדל ב-C הוא גם סוגי הידית. יש מספר סוגי ידיות, בוסטר, פלאט, וזו הידית פריסטייל. אנחנו מציגים כאן, לאחר שכבר הצגנו בסרטונים בעבר את סכיני הפירוק וכן הלאה, אנחנו מציגים כאן את הסכינים שמשמשים לפשיטת אורות, לפילוט דגים, ולעוד משימות שהסכין יכולה לשמש אותם למרות שההגדרה שלהם שונה. בואו נעבור בקצרה ונראה מה אנחנו, מה יש לנו כאן על השולחן. יש לנו פה סכין, הצורה שלה כמו שאתם רואים היא הגלגלה, היא דומה לסגנון האמריקאי, כאשר הסגנון האירופאי הוא בדרך כלל ישר. יש לנו פה סכין עם לאו קשיחה, יש לנו פה סכין עם לאו יותר גמישה, לאו גמישה מאוד, לאו חצי גמישה, סכין עם שקעים בלאו להקטנת החיכוך, סכין יותר ארוכה, 23 סנטימטרים לאו, זו הסכין זהה לזאת, רק שיש לה את המגרעות. היום נפוץ להשתמש בסכינים הללו לחתוך סטייקים או גושי בשר לאחר שכבר בושלו היטב, יש הרבה סרטונים על הסכינים הללו. זו סכין פשיטת אורות, הצורה שלה היא בעצם לבצע פעולה מעוגלת יותר, סכין פשיטת אורות יותר ארוכה. פה כבר מתחיל להיות שינוי, כאשר אתם שמים לב שעליו כבר פחות מעוקלת, ולכן היא יכולה לשמש גם לפשיטת אורות וגם לסכין קצבים רגילה. פה זה כבר מתחיל להפוך להיות יותר סכין קצבים רגילה סגנון אמריקאי, שתי אלו. ואז אנחנו עוברים שוב לסכין יותר ארוכה, לאו 23 סנטימטרים אורך לאו, יש את המגרעות בלאו, כאשר הסכין הזו דומה לקודמת לה, והיא בעצם סכין קצבים בסגנון אמריקאי. הסכינים הללו יכולות לשמש למגוון משימות. נשמח אם תיצרו קשר, מפעלי בשר. תודה רבה ולהתראות.